כן, מה השאלה? השאלה שלי היא למה להתעסק בעולם הלא מודע, הלא ידוע, עולם שאלות, ולא להתעסק בעולם הידוע, המודע, שזה עולם העשייה, עולם היצירה. זאת אומרת, למה אני צריך לחשוב בכלל? מה לא בסדר? אוקיי. למה אני צריך לחשוב בכלל אם יש אלוהים או אין אלוהים? למה אני לא רוצה לחשוב? איך אני עושה? פשוט זה הכל. איך אתה עושה? כאילו, אני יודע שהעשייה אותי באופן אישי היא מרחה. כשאני עובד, כשאני מצייר, כשאני יוצר, כשאני שותף כלים, כשאני עושה דברים. בוא נסביר את השאלה שלך. אוקיי, בוא נסביר את השאלה שלך. נסביר את השאלה. יש גם בשאלה שכל. הוא שואל למה אנחנו מתעסקים בלחשוב ולא בלעשות. מה אתה צריך לעשות, מה לחשוב, לחשוב, לחשוב? שב, תעשה משהו, מה אתה... והוא גם אומר, מניסיון אישי שלו, שהוא עושה, זה מחיה אותו, אבל כשהוא מתחיל לשאול שאלות, זה לקוח... עכשיו תראה, אני בעדך, בעיקרון אני בעדך. אני בעדך שאתה תקום בבוקר וכל יום תעשה, רק תעשה. לאו דווקא תעבוד, אתה גם יכול לישון. אבל אל תשאל שום שאלה. מבחינתי שום שאלה אל תשאל. בשום נושא אפילו. אתה כאילו תפעל על אוטומט, כמו רובוט. אני משתדל לך. סדר, סדר. אני בעדך. כמו חתול, החתול קם, הוא אומר, איפה בא לי ללכת? ימין הולך ימין, השמאל עד שמאל, הוא לא נכנס. למרות שאנחנו לא יודעים מה הוא באמת חושב. אבל בדימוי, הוא לא באמת נכנס לשאלה פילוסופית מה זה. הוא חי את החיים, אתה יודע, טיפת מים מעננים, נופלת למטה, זורמת הלאה, לא חופרת. אני בעד. אבל הקטע הוא, עכשיו, כשאתה עושה את זה, יש לך סוג של שקט נפשי. כי אתה לא מתעסק בחפירות, בשאלות, בשאלות, אתה לא מתעסק, ויש לך כאילו רוגע מבפנים. עכשיו, הקטע הוא שבתוכך יש שני כוחות. יש כוח אחד שרוצה לשאול שאלות, יש כוח אחד שלא רוצה לשאול שאלות. יש כוח אחד שהכל טוב לו, איך שזה טוב לו, זורם. ויש כוח אחר שלא טוב לו, אומר, רגע, למה? מי אמר? אולי לא, אולי יש דרך יותר קצרה, אולי יש דרך יותר ארוכה. מה התכלית? מה המטרה? למה אתה מתאמץ? למה אתה לא מתאמץ? למה ככה? יש בתוכך שני כוחות. אחד שאומר, בוא נזרום, אחד שאומר, בוא לא נזרום, בוא נחפור, אוקיי? עכשיו, הקטע שכשאתה בא לזרום, הכוח של החפירות מציק. מציק. עכשיו, אני בעד שהוא יפסיק להציק לך. אבל הדרך היחיד, עכשיו, אבל הבעיה היא, פה עברנו למה שאני מוסיף. כל מה שאמרת, אני מסכים כאידיאל. הרעיון הוא שבפועל, אין לך אפשרות לברוח מהמחשבות שמציקות לך, אלא אם כן תעשה איתם סולחה. זה כמו נגיד, שאתה תגיד, מה אנחנו צריכים להילחם בפלסטינים? בוא נלחם את החיים שלנו וזהו, מה אנחנו צריכים? אתה אבל לא יכול. אתה בא לכרות והוא זורק לך רקטות. אתה לא, אתה אומר, מבחינתי אין בעיה, בוא נשאיר את זה איך שזה, אני שם עליו בשקט. לא, אבל הוא מציק לך. עוד קסם, עוד זה, עוד זה, תבין? עכשיו, או שציים יש לו את הפרשייה, איכשהו, או שהוא ימשיך להציק לך. עכשיו, מה שאני אומר זה שאם אתה רוצה שהמחשבות יפסיקו להציק לך, אז אתה פעם אחת ולתמיד צריך לעשות בהם סדר. יש בתוך האדם שכל ואין שכל. האין שכל, חי. השכל כל הזמן חושב. אבל השלמות זה לא רק אין שכל. השלמות זה ששניהם בשלום. כי אם אתה רק חי בלי שכל, גם החיים שלך משעמם אם אתה חי איפשהו. אבל השכל מוסיף לך את התבליל לחיים. שכל זה לא משהו שאלה. מה? שכל זה לא משהו שאלה. בעיקרון, אני אומר, בקונטרה. בוא נעשה ככה. יש בתוכך כוח שלא שואל שאלות וכוח שכן שואל שאלות. בסדר? השלמות זה שיש את שניהם. לא שיש לך רק אחד. כי אם אתה רק אחד, אז חסר לך את השני. את שניהם צריך. עכשיו, הקטע הוא שאחד רב עם השני. הכוח שרוצה לשאול שאלות, הוא כל הזמן אומר, למה תנח? תשאל שאלות. שני שנים. והכוח שלא שואל שאלות, אומר, עזוב אותך לשאול שאלות, תזרום, חה. אני חושב, כן. שכוח העשייה נמצא בתוכנו, וכוח השני שנדבר על שזה שאלת שאלות, הוא בא מאלה, אבל לא תלוי בנו. לא משנה, בסוף אבל הם פוגשים אותך. לא, פוגשים אותי, אבל זה לא בא ממני. אין לי בעיה. אין לי בעיה, עזוב, זה לא משנה. זה לא משנה. זה לא רק זה. אני רוצה להציב שאלה, אבל זה לא... אם אתה הולך... זה לא משנה. אני אין לי בעיה, אני לא נגדך. כן. בפועל, יש טרוריסט שפוגש אותך ברחוב כל יום. עכשיו, או שאתה תגיע איתו לאיזה הסדר, או שהוא ימשיך להציק לך. כן. ואני אומר שאם אתה תגיע איתו להסדר, יהיה לך יותר טוב מאשר אם תתעלם ממנו. לא משנה לי אם הוא בחוץ או בפנים. יותר טוב שתגיד אותו להסדר, ואז תעזור ביחד שיתוף פעולה. לשני הכוחות האלה יש זכות קיום, גם לשאלות וגם לאין שאלות. לשניהם יש זכות קיום, וצריך לאזן ביניהם. עכשיו, הדרך היחידה לאזן ביניהם, כי אף אחד לא יכול להיות רק
באין שכל. אתה לא יכול להיות רק באין שכל. אתה לא יכול, כי השכל מפריע. הדרך היחידה זה על ידי שאתה מבין אותם. על ידי שאתה שואל את השאלות, אתה חייב לתת מזון. אתה חייב לתת מזון ויחס לשני הצדדים. עכשיו, בפועל כל האנשים מנסים לברוח מהשאלות, וגם אם אתה שואל שאלות לא הולך עד הסוף. יש הרבה אנשים שאומרים שככל שהם התחילו לשאול יותר שאלות, ככה נהנים יותר רע. ואז הם חושבים שהרע נהיה בגלל שהם שאלו שאלות, אבל זה לא נכון. הרע נהיה בגלל שהם לא שאלו מספיק שאלות. כי אם היו שואלים יותר, או בסוף היו מגיעים. תראה, יש פה בעיה רצינית. הבן אדם יש בו שני כוחות. אחד רוצה ככה, אחד רוצה הפוך. למה בחצי מהדרך הוא מרגיש שזה רע לדוגמה? למה שאלות גורמות לך להרגיש רע? כי אתה מתעסק יותר בהגדרות. והגדרות מרחיקות אותך מהחוויה של האחד. אמרת, כל הרעיון של שאלות זה ככה או ככה, ככה או ככה, אז אתה יוצר נפרדות. למה ללכת לפי רעיון של תכתיבים? מה? למה ללכת לפי רעיון של תכתיבים? לא, תכתיבים זה, אבל לדעת, אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. בוא נניח שהעצה שלך נכונה. כן. נניח שהשיטה שלך נכונה. למה אתה עכשיו לא מיישם אותה? מה אתה עושה עכשיו? שואל שאלות, נכון? את האמת. כן. אבל למה אתה לא מיישם את מה שאתה אומר שצריך לעשות? מה גורם לך עכשיו? מה? פרסתי. לא, לא, אתה לא הבנת. אתה עכשיו יושב פה ושואל שאלות. אבל למה? לך תעשה דברים, מה אתה צריך לשאול שאלות? לא, כי אני בעיצומו של תהליך. אבל למה אתה בתהליך? תעסק בדברים אחרים. למה? אני שואל אותך, תקשיב, תקשיב, אתה שואל אותי שאלה? כן. אני אומר משהו מסוים. מה, אתה מקום ללכת לעשות? לא יודע, שנייה. לא אומר שם, חס ושלום. שנייה. אתה אומר, למה שלא נחיה לפי תכתיבים, נכון? אתה שואל אותי שאלה. אני מחזיר את השאלה אליך. אני אומר, למה אתה לא חי לפי תכתיבים? למה אתה עכשיו שואל אותי שאלות? אני חי לפי תכתיבים. אז למה אתה שואל אותי שאלות? למה אתה פה? למה אתה פה? לא, לא, רגע, לא למה אתה פה. הוא פה כי עניין אותו לראות אותי, בסדר? חכי, סקרנות. אולי שאתה סקסי. אני שואל... סקרנות. כבר אתם רוצים הפסקה? תקשיבו. רוצה לשאול שאלה, מה זה סקרנות? אתה רוצה להקשיב? אפשר לדבר בבקשה? אני שואל שאלה אחרת. אתה שואל שאלות למה לעשות ככה ולא לעשות אחרת. אבל זה לא, אבל זה אומר שיש בתוכך רצון לשאול. כן. יפה. נכון? לא, עזוב, הם סתם פסיכים. בסדר? אם היו כל כך חכמים, גם הם לא היו פה. וגם הם לא מבינים את עצמם, שלא היו אסור לחדרמינים. הם גם לא מבינים את עצמם, בסדר? עכשיו תסתכל. אתה בתוכך יש שאלות לא פתורות. אם, עכשיו, אתה אומר, למה לא לזרום עם העשייה? עכשיו, השאלה הזאת היא בעצם שאלה שקיימת בתוכך, כי גם בתוכך יש שני כוחות. כוח אחד אומר לך, זור, בוא זרום עם העשייה. וכוח שאני אומר לך, לא, אבל לא בא לי לזרום עם העשייה, אני רוצה להבין משהו מעבר. אבל למה? לא, אבל אתה אף פעם לא שאלת את עצמך שום שאלה. עכשיו אתה שואל שאלה. תראה, תראה, בוא ניקח דוגמה. אתה אומר, בוא נקבל את זה שצריך אהבה, ולא נשאל שאלות, נכון? דוגמה. לא, דוגמה, נניח. אז אני אומר לך הפוך, אני אומר שצריך שנאה. זה גם מקובל עליך, גם לא תשאל שאלות. אמר, לא, לא מתאים לי. למה אתה שואל שאלות? תזרום, תזרום. תראה, כשאתה אומר צריך אהבה, דוגמה, אתה בעצם אומר שהעולם הוא רע. אתה אומר שאתה, תראה, אתה יודע מה זה לזרום? לזרום זה בלי תכתיבים. החתול חי לפי תכתיבים? לפי זה תכתיבים הוא חי. ברגע שאתה מתחיל להציב כללים של טוב, רע, מותר, אסור, ישר הכנסת לבן אדם שאלות. ישר הכנסת לו לראש את המנגנון שמתחיל להגיד טוב, לא טוב, טוב, לא טוב, טוב, לא טוב. אז ברגע שאתה מתחיל להכניס את טוב, לא טוב, זה מכניס אותו למצוקה, כי הוא כל הזמן בלחץ. אני טוב או אני לא טוב? אני יכול להיות יותר טוב או אני יכול להיות יותר? והשאלות האלה מביאות אותך להתבוננות. עכשיו, אז אתה מעדיף לפעמים לעשות סתם משהו כדי לשכוח את השאלות. זה מה שלפעמים בן אדם מעדיף, אבל זה לא עוזר, כי השאלות חודפות אותו. בכל מקרה, מה שאני אומר כזה דבר, יש שני כוחות וצריך את שניהם. בסדר? מה הבנת? תסביר מה הבנת. הבנתי ש... הכוח השני, זאת אומרת, כאילו, אני לא יכול למנע ממנו, הוא קיים בעולם.
הוא פוגש אותך גם. פוגש אותי. תרצה או לא תרצה, הוא עושה לך תוך תיאור. אין לי ברירה, אלא להתעסק איתך. ואני מספר לך שזה גם לא רע להתעסק איתו, כי זה רע כשאתה לא רוצה אותו. אבל אם אתה תדע להסתדר איתו, שאתה תדע איך להתמודד עם השאלות ואיך להתמודד עם העשייה במקביל, אז אתה תחווה שלמות, כי אין לך את שניהם. הבנו את הנושא הזה?